במסגריה. איך אתה עושה סרטון במסגריה? בוא, הוצאה לפועל, אני אקח את כל המסגריה. וואי, וואי, וואי. עושים הכל בחוץ, בחוץ. וואי, בגלל זה הוא אומר לי, תרחק לי. אתה לא מבין כמה הוא סתום, הוא עושה סרטון. אני? לא, איפה הוא עושה? במסגריה, מי צריך לראות את המסגריה? וואלה. תמיד כמה אתה סתום, כמה אתה סתום. יש, תבוא לשתות קפה. מה יש, אתה רוצה לבוא לשתות קפה? לשתות קפה. בוא, תראה, טליה צחקה, היא אמרה שלא ירדת אפילו גרם אחד. עלה קצת. היא אומרת, היא הכירה אותך, שאתה לא רואה אותו. וואי, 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 וואי. תראה איזה... תאילנד. משהו. מים חמים, תראה. תראה, כבר שש בערב, אתה לא מאמין, תראה איזה חום. שש בערב. לא, אבל אתה נכנס אחרי זה קריר קצת. קצת, אבל נעים.